אז עברתי לחבילה של בזק של ג'יגה על 250, ואני רוצה לשתף אתכם בספיטסט שאני הולך לעשות עכשיו. קדימה, בוא נצא לדרך. לא רע, לא רע, בסך הכל. זה ממש כיף לראות את האפלוד של 251, זה פשוט נהדר. כמובן שבדאונלוד תמיד יש פיקים של למעלה ולמטה, זה ממש משתנה בכמות האנשים שנמצאים איתי כרגע על אותו קו. אבל בסך הכל נראה מצוין.